קרן לך גובים, זה בעצם הרוחב הזה של ה... אז זה בעצם הרוחב של הסידוק של ה... של הסידוק של הזה. עכשיו פה יש לו ארבע כנפיים. ראינו, הסימן טהרה שיש, כך כתוב שהוא, יש לו ארבע כנפיים שחופה את כל הגוף שלו. זה הגוף שלו. עכשיו לתימנים יש להם סימן. יש להם סימן שרואים פה מתחת לבטן, יש כמו בין שתי הרגליים כמו עוד חטא. פה למטה. הם מביאים את זה. אומר שזה מדרש הגודל, שכתוב, פה בפנים, יש פה צורה של חטא. הם מביאים את זה הסימן, הפוסקים, שיש פה חטא על גביהם. דיינו, עכשיו, אלה שיש להם מסורת ויודעים שזה הסימן, אז להם מותר את זה לאכול? לאכול. כן. ואלה שלא? אלה שלא, זה... אם אפשר לסמוך על הכבוד שלהם, זה יש מחלוקת, נדמה לי. כן, אבל כמו שאנחנו סומכים לגבי הודו, לא לכולם יש מסורת על תרנגול הודו, ואנחנו סומכים על זה. מחלוקת, זה... יש סיפור שפעם חגב הגיע לשולחן של הרב, הרב פעם... נכון. אז זה נכון הסיפור הזה? שחגב הגיע... את העניינים, הגיע חגב שנבדוק אותו. נו, והרב החזיק אותו? אני הסתכלתי איך שהוא הולך שם. הוא היה טהור. הם אומרים שיש פה שתי חטא, אני לא יודע, איזה פסוק. חטא למעלה וחטא למטה. יש פה חטא למעלה, חטא אחד למעלה וחטא אחד למטה. אבל זה שיש להם חטא על גבים זה חטוב בפוסקים. כן. הם גם טוענים שהרגליים הקדמיות, רש"י אומר שהרגליים הקדמיות עליהם הוא מנטר. ולחורי זה נגד המציאות, אין אף חגב שמנטר עם הקרעים הקדמיות שלו. אז אומרים, אתם יודעים, שעליהם הוא נשען בזמן שהוא מנטר.